אז מה בעצם אפשר לעשות עם מחלקה ריקה? יצרנו בעצם אינסטנס מהמחלקה הזאת, ועכשיו על האינסטנס הזה אנחנו בעצם יכולים להגדיר כל מיני אטריביוטים. בוא נראה דוגמה. EMP 01, אנחנו משתמשים בנקודה, ועכשיו אנחנו ניתן את השם של האטריביוט, נגיד במקרה הזה ניתן לו first name, אוקיי? ואחר כך אנחנו כמו למשתנה רגיל, ניתן לו שווה ונכניס לתוכו איזשהו ערך שאנחנו רוצים, אוקיי? ממש בצורה כזאת. עכשיו אנחנו נוכל לעשות כל מיני פעולות על השם הזה, דוגמה, print, אוקיי? ואנחנו צריכים לכתוב את כל זה. אוקיי? אנחנו נבין בהמשך למה את כל זה צריך, ולא מספיק רק first name. אבל ככה אנחנו נקבל ביל. אגב, למי שלא מאמין לי, אם פשוט נכתוב first name. אז אנחנו נקבל error מסוג name error, בגלל שהוא לא מכיר first name, לא הגדרנו משתנה בשם name, הגדרנו משתנה בשם employee 01 נקודה first name. וזה השם המלא. כל השם הזה הוא חשוב, רק ככה אנחנו יודעים באמת איפה זה נמצא. אוקיי? עכשיו, זה שהגדרנו אטריביוט כזה לאינסטנס employee 01, זה לא אומר שאם אנחנו נגדיר פה עוד אינסטנס בשם employee 02, אוקיי? נעשה את זה יפה ומסודר ככה. אוקיי, אז אם אנחנו עכשיו מבקש לראות את האטריביוט הזה, first name של employee 02, אנחנו נקבל מה? attribute error employee object has no attribute first name, אבל employee 01 כן יש לו. למה? כי הגדרנו. איפה הגדרנו? פה הגדרנו את זה. עכשיו לעשות ככה אחד אחד לכל instance האטריביוטים שלו, זה כאילו פחות או יותר לא עשינו כלום, כאילו עשינו משהו, זה כן ארוז ביחד בתוך אותו אובייקט, ואנחנו ניגשים אליו מתוך השם של האובייקט נקודה, השם של האטריביוט, אבל ככה, כשיש לכל אובייקט את האטריביוטים שלו, זה בעצם רק חלק מהיכולות המדהימות שיש לתכנות מונחי עצמים להציע לנו, ואנחנו מיד בשיעור הבא נראה את הדרך היותר נכונה לעבוד עם הדברים האלה, למרות שגם הדרך הזאת היא רשמית נכונה.